על עשייה מפוארת המושתתת על ערכי אהבה ונתינה. כאן המקום לזכור את נגיד רוטרי ישראל לשעבר והמשנה לנשיאת בית המשפט העליון בדימוס השופט סלים ג'ובראן, זיכרונו לברכה, אבו אסעד, ולציין את תרומתו המשמעותית בהקמת המועדון יחד עם הנשיא המייסד דוקטור חאתם חורי, באשר היה לאב הרוחני אשר תמך בפיתוחו ובטיפוחו בנדיבות לב ממש. יהי זכרו ברוך. בסרטון שהוקרן הוצגו חלק מרגעי העשייה של הנהלת המועדון לשנה זו, רגעי סיפוק וגאווה לכולנו אשר העלו את קרנו של המועדון המפואר שחלט על דגלו עשייה למען החברה החיפאית, יהודים וערבים כאחד. כך נשמור עליו ונצעיד אותו למען חיזוק החיים המשותפים בעיר היפה בעולם, חיפה. היום הגיעה העת למסור את הלפיד ליקירנו סאמר ולהנהלה החדשה. להם אני מתחייב לתת כל אשר יידרש, לרבות ליווי וסיוע צמוד. בטוחני בדרכנו וכולי אמונה שנמשיך כגוף שלם ומאוחד להוביל ולהמשיך בעשייה. וכעת תרשו לי להביע את תודתי והערכתי הכנה לאלה שהלכו איתי דרך ארוכה, תמכו וליוו בכל צעדיי. תחילה לאהבת חיי ומשענת דרכי, אשתי היקרה ריטה. תודה על התמיכה והסבלנות. עוד שעה אני מתפנה ומבטיח להיות הרבה יותר בבית. אבל את מכירה אותי. תמיד אמצא משהו חדש שיעסיק אותי. תודה להנהלת המועדון שיזמו, קידמו והובילו כל אחת ואחד בתפקידו וכולכם כגוף אחד. לחברי מועדון רוטרי סטלה מאריס על האמון והתמיכה ועל המחויבות בלתי נלאית. תודה מיוחדת לאחי ורעי מר אניס ארמלה, גזבר המועדון, שהיה לנו למלווה כלכלי, אך יותר מזה לאיש עשייה וחבר אמת. אחרונה חביבה, לשותפה לדרך, גברת היבה חי קסיס, מזכירת המועדון, שהייתה לי לעוגן ולמצפן. תודה על עצות הזהב, על עשייה מקצועית בנכוח אצילי. תמיד אעריך ואוקיר את עמידתך לצידי ולתפארת המועדון. יחד הצלחנו לבנות עתיד טוב יותר לחברה ולדורות הבאים. לבסוף, אני מבקש לומר כי קסם הוא מפתח להצלחה. אך שלא תטעו, אין כוונתי לכוחו העל טבעי של הקסם, אלא לראשי התיבות של המילים קושי, סבל ומאמץ. כי רק לאחר השקעה ועבודה קשה נוצר הקסם האמיתי. כי הובלנו לאורך השנה ממוקדי מטרה וחדורי מוטיבציה למען הקהילה על אף הקושי, הסבל והמאמץ. אם כן, לחברי ההנהלה החדשה ולכם חברי מועדון רוטרי סטלה מאריס, אאחל שתהיו פשוט מקסימים, שתובילו לעשייה מטיבה למרות הקושי, הסבל והמאמץ שבדרך. זאת למען אושר הנתינה לחברה החיפאית בכללותה, אשר למענה ולכבודה התחלנו את המסע. מאחל לכם שנה רוטריונית פוריה ומוצלחת, מלאה בעשייה ובהישגים.